טוב, זה כנראה המשחק השני השבוע שהפועל תל אביב לא תפסיד. אחרי שהשבוע הפסדנו למכבי רמת גן, הפסדנו בליגה הבלקנית בחוץ. הפועל תל אביב בא היום וכנראה מפרקת את כל מה שיש לה על הקבוצה הבולגרית. אנחנו נגיד ערב טוב ליונתן לרנר, חבר עמותת הפועל תל אביב, ערב טוב. חבר הנהלה. חבר הנהלה, ידידי. אני חבר העמותה שלך, הכל בסדר, אין בעיה. מה העניינים? בסדר גמור. אתה יודע, מתקדמים. אוטוטו יש בחירות, אוטוטו יש הנהלה חדשה. אני עומד לסיים 5 שנים כחבר הנהלה. מחכים, בואו, לפני שאנחנו מגיעים לנושא של ההנהלה, מחכים לפאנל פור של הליגה הבלקנית, זה מעניין אתכם? אתם רוצים את זה? אתם מחכים לעומס הזה? זה עומס לא בטוח שיעשה לכם טוב. זה עומס לא פשוט, זה נקלע לנו לתוך הפלייאוף. אתה יודע, ראש קר אומר, בוא, יש מטרה עיקרית, אבל מצד שני אתה רואה מה קורה, עולים על המגרש, לא רוצים לנצח, יצאנו למפעל הזה, ראינו את הצדדים החיוביים בו, ובינתיים חלק גדול מהם מתממש, נותן יותר דקות לשחקנים, נותן אווירה יותר טובה לקבוצה. אז יאללה, אנחנו בפנים, ננסה ללכת עד הסוף. איזה כיף לשמוע. יונתן, אתה פה מהיום הראשון של העמותה. נכון. ספר לי קצת על ההתפתחות, על ההתקדמות, איך אתם רואים את כל הפרויקט המקסים הזה. תשמע, אנחנו היום בערך 1,600 חברים. יצא בשנה הראשונה היינו 600, עכשיו 1,600. אנחנו מרגישים די יציבים מבחינת האופן שבו העמותה מתנהלת. לא פשוט לנהל קבוצת ספורט הישגית, ובאותו זמן לנהל גם עמותה של 1,600 איש. אנחנו מעריכים שהגענו לזה, ואנחנו עכשיו עסוקים יותר ויותר בעניין, כמו כל קבוצת ספורט, בעניין כסף. צוואנו שונה לחלוטין מיתר הקבוצות. אנחנו משקיעים בזה הרבה מאוד מאמץ, ואני מאוד מקווה שגם נעלה לליגת העל, וגם נדע למצוא את כל האנשים המתאימים שיעזרו לנו להיות שם. תשמע, אני היום קצת בעניינים, אתה יודע, אני מנהל את רוני אלדן אשקלון, ואני יכול להגיד לך שמאוד מאוד קשה בליגה הראשונה לספונסר אחד או שניים באמת רציני וגדול, כדי להגיע ל5, 6, 7 מיליון שקל בשנה. הפועל תל אביב תצטרך למצוא. אבל הנה תראה את ההבדל. אתה חי באשקלון, הקבוצה הזאת נתמכת על ידי העירייה. אילולא העירייה, הקבוצה הזאת לא הייתה הרי בליגת העל. עיריית תל אביב, משיקולים שלה, שאני לא מפקפק בהם בתור תושב העיר, לא נותנת לספורט תחרותי. אבל הפועל תל אביב לא קיבלה לאורך ההיסטוריה, ועיריית תל אביב מעולם שקל. נכון, אז היה לה בעבר, זה התחיל עם ההסתדרות, אחר כך היה כל פעם, אבל העובדה היא שעם הזמן התחילה להיות בעיה, והבעיה נוצרה מזה שלא היה בעלי הון. וכשאם הם הגיעו בעלי הון, הם הגיעו לפרק זמן קצר. הפועל תל אביב צריכה למצוא צבר של אנשים, נכון, שיכולים באמת, כל אחד מהם שיהיו סוג של דירקטוריון, סוג של חברת ניהול, סוג של משוגעים לדבר, כי אחרת הספורט לא יכול להתקיים. ברור לנו שאנחנו, תראה, בשנה הבאה, אפילו פרדוקסלית זה קצת יותר קל מהשנה, כי השנה אין הקצבה מהטוטו. בשנה הבאה, אם נעלה לליגת העל, אז יש לך כבר את ההקצבה של המנהלת, שזה כבר... הטוטו, לא המנהלת. של המנהלת, שזה כולל גם את ההקצבה של הטוטו. הוא בערך 1.5 מיליון. זה כבר מספרים שאנחנו לא מכירים. אנחנו היום חיים בהרבה מאוד איסוף מאנשים, עושים בזה הרבה מאוד עבודה. ברור שאנחנו זקוקים ליותר אנשים, וליותר אנשים נדיבים, ואני מקווה מאוד שהצירוף, גם של עלייה לליגת העל, וגם של האנשים ברור היום יותר, שהארגון הזה הוא לא משהו שהתחיל ונעלם. הוא יציב, הוא חזק, יש אנשים טובים שמנהלים אותו, יש אנשים שיכולים להרשות לעצמם כבר לנוח אחרי 5 שנים, לחפש שיהיו מחליפים, זה יביא לנו את ההצלחה. יונתן, אני רואה מה זה, זה עלת, זה בדמך. נכון. אתה עייפת? אתה לא רץ לבחירות הבאות? תראה, אני לא רץ לבחירות. למה? אני לא רץ לבחירות כי... מה כי? 5 שנים זה הרבה זמן, לא התכוננתי לבוא לנהל. שהצעתי את עזרתי למייסדים, דרך אגב המייסדים היו הצעירים, שער 5 במושגים של הכדורגל. אנחנו באנו כל מיני אנשים מבוגרים לעזור להם. כשבאנו לעזור להם, באנו כי חשבנו שאנחנו באים לאיזשהו פרק זמן, לא הבנו את המשמעות של הכל. וזה מביא לי, היום זה השתלט על החיים, מאחר ויש לי עוד דברים לעשות, אני צריך גם לפרנס, אני צריך עוד זהו, אז אני צריך, אני מבטיח אבל, אני בסביבה, ואני אמשיך לעשות את הכל כדי לגייס כסף לעמותה. אף אחד לא ייתן לך ללכת. משפט אחרון, גאוות המחלקה, מחלקת הנוער. תשמע, אנחנו מתקדמים שם,
קבוצת ילדים אחת הגיעה לחצי גמר גביע האיגוד, הקבוצת הנוער מצליחה, אין לנו ספק שאנחנו... לכדורסל יפה. כן, אין לנו ספק שאנחנו תלויים ורוצים מחלקת נוער חזקה. בגלל זה גם לקחנו פנימה את מחלקת הנוער, זה עלה לנו לא מעט כסף, יוצר לנו בעיה נוספת על התקציב השנה, ואנחנו החלטנו שאנחנו עומדים בזה, פשוט כי בלי נוער זה לא ילך. יפה מאוד. כל הכבוד, שיהיה בהצלחה. תודה, שמעון. לכם מכל הלב, נמשיך לשדר אתכם. טוב, חבר'ה, אנחנו...